ועכשיו הישר למשכן הכנסת, זמן כנסת עם יערה זרד. שלום יערה. שלום יונתן, תודה רבה לך. כן, אנחנו כאן במשכן, עדיין אווירת בחירות. פתיח, מתחילים. שלום למתן פלג. אהלן, מה נשמע? בסדר. בדיוק אני מתרגן עם האוזנייה, זה הפתיע אותי. מה נשמע? בסדר, איך הולך? בסדר, יש לנו הרבה על מה לדבר, אבל חבר הכנסת קלנר כבר איתנו, אז אנחנו נגיד לו שלום, מעניינים. שלום, בסדר. ברוך השם, הכל בסדר. כן, אתה מוכן? אני מוכן לכל תרחיש. מוכן לכל תרחיש. כן. מה התחושה בליכוד, תגיד? התחושה היא שכחול לבן החליטו לקחת אותנו לבחירות. התחושה היא שהם לא באמת רוצים לעשות פה ממשלה. אני אמרתי, אנחנו אומרים את זה כבר כל כך הרבה זמן. כן. אנחנו רוצים שקואליציה אפשר לעשות עם עובדים ביחד, עם משתפים פעולה ביחד. לא עם כל אחד לוקח לכיוון שלו, ולצערי הם לא הצליחו להיגמל מה-DNA האופוזיציוני הזה של ללכת תמיד נגד ראש הממשלה, נגד הממשלה, נגד הקואליציה. הם עושים לכם בית ספר, זו האמת. הם עושים לנו בית ספר. גם הוועדה לבחירת שופטים, מונו 61 שופטים, יש עכשיו בגץ שמתנהל, תכף נדבר על זה. גם פרקליט המדינה כבר המינוי בדרך. אתמול שמעתי שמנדלבליט, היועץ המשפטי, דורש מהשר לביטחון פנים להציג מפכ"ל עד סוף החודש. אם לעשות בית ספר, אז יכול להיות. כל אחד איכשהו, הגישה הזאת, מה שאתמול נעשה בוועדה למינוי שופטים, זוהי דרכו של השמאל. אנחנו מכירים את הדרך הזאת, זוהי דרך שאנחנו מכירים אותו מימים ימימה, כן? מאז המיצובישי שאיתו הם העבירו את הסכמי אוסלו שסיבחו אותנו במדינית עד היום, ואיך שהם העבירו את פסק דין המזרחי המפורסם שיצא בזמן שכל המדינה הייתה עסוקה באבל על רבין. אז השיטות ידועות. מה שברור הוא ש השיטה הזאת של הוועדה למינוי שופטים לא יכולה להימשך. הייתנו כאן שרת משפטים שהתהדרה בזה שהיא עשתה מהפכה. היא אומנם ניסתה ועשתה כמה מינויים בכיוון היותר נכון, לא, וגם כנראה ליבה מונח במקום הנכון מבחינה אידיאולוגית, אבל צריך לעשות פה שינוי אמיתי, רפורמה אמיתית, שינוי של כל השיטה לבחירת שופטים, כי ככה אי אפשר להמשיך. תראה, מתן ואני מסכימים איתך, נכון? כן, בטח. אבל מה קורה? כלומר, בפועל הליכוד כל הזמן אומר צריך, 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 צריך. תשמע, מה שניסנקורן עשה לפני יומיים בוועדה, הלוואי ששרי הליכוד יעשו חצי מזה. קודם כל, ניסנקורן הרבה יותר קל, כי כשאתה בא וכל המערכת לצדך, אז אתה בא ואתה לא צריך הרבה, אתה צריך בסך הכל לזרום עם כיוון הרוח. אגב, ניסנקורן זה מה שהוא עושה פחות או יותר. הבן אדם פשוט זורם עם הכיוון של הפקידות, הוא פשוט נותן להם אשראי לעשות מה שהם רוצים, וככה זה עובד. ברור שללכת נגד הפקידות, נגד המערכת הזאת, נגד אותה אוליגרכיה שיושבת שם ושולטת בכל החונדה המשפטית הזאת, הרבה יותר קשה, ולכן אנחנו הרבה יותר מתקשים גם אותם שרים פעלתנים שאנחנו מביאים, שבאים לבוא ולעשות. אנחנו צריכים להביא לפחות, ואפילו הרבה יותר, 61 חברי כנסת ימנים שמחויבים בצורה מוחלטת לשינוי השיטה, לשינוי המערכת המשפטית. אם זה יהיה בבחירות, אם יגזרו עלינו בחירות, נעשה את זה בבחירות. אם לא יגזרו עלינו בחירות, אולי נצליח לעשות את זה גם בכנסת. אם ימינה זה יעבוד? תראו, גם זה תלוי בימינה. האם ימינה מעדיפים ממשלה עם לפיד ומרץ, או שהם מעדיפים להקים ממשלה לאומית רחבה כמו שצריך? אתה מדבר, וזה אני לא יודעת, אני שומעת כל מיני התבטאויות לאחרונה של אנשי ימינה, אז אני שואלת, האם ימינה בתוך ממשלה כזו, האם זה יכול לעבוד? האם היא בכלל יכולים לשבת עם הליכוד? אני באמת שואלת. ימינה, אם היא בסך הכל היא שותפה טבעית שלנו, זו מפלגה שאמורה להיות מימין. כן. עכשיו הם אומרים שלא מעניין אותם ההתיישבות, לא מעניין אותם הריבונות, לא מעניין אותם שום דבר, מעניין אותם אני לא יודע מה. אז אם זה יהיה קשה, אבל אני מקווה מאוד שאנחנו נקים ממשלה לאומית רחבה. זאת השאיפה שלנו גם עכשיו. אנחנו, לא אנחנו אלה שהזמנו את כחול לבן, זה לא משלם את החלומות שלנו. זו מציאות שנכפתה עלינו. אני תמה על כך איך ימינה באים ועכשיו אומרים שהם יהיו מוכנים להקים ממשלה עם יאיר לפיד ועם מרץ. שלכתחילה מה שנקרא, גם אם יהיה לנו רוב של 70 כמעט חברי כנסת. אתה חושב שהם יכולים להקים עם מרץ? אם יש להם איזושהי מחויבות ערכית, אידיאולוגית, מינימלית, בוודאי שאין להם מה לחפש, לא עם לפיד שרצה לגרש 80 אלף מתנחלים. השאלה, תראה, בליכוד,
אני אגב גם חשבתי שהממשלת קורונה שמאל ימין חשובה ואמורה להיות טובה, גם כדי טיפה להוריד את גובה הלהבות, וגם אולי כדי לייצר משהו נגד המגפה. אבל כשאנחנו רואים פה שהפרטנר של הליכוד, כחול לבן, הוא כל כך במוד של מכירת חיסול, והוא באמת מקדם את כל המינויים שהוא רוצה, והוא לא משחק פייר פליי, והוא לא משחק הוגן, האם זאת לא הייתה טעות מצדכם, בכל זאת לנסות להמשיך את הממשלת קורונה ולא לשבור את הכלים הרבה יותר מוקדם? זו לא הייתה טעות, כי לנו יש אחריות גם על אזרחי ישראל, ויש לנו אחריות על המדינה הזאת. ומה שהמדינה הזאת צריכה היום במשבר עולמי, זה לגלות אחריות ולטפל במשבר העולמי. אם כחול לבן לא מסוגלים להתעלות מעל ולהבין שזה מה שחשוב, אז אנחנו נשחרר אותם לדרכם, נלך לבחירות וננצח. זאת לא עדיפות שלנו. כחול לבן מנסים לקבוע תאריך בחירות באופן חד צדדי? יכול להיות. יושב ראש הכנסת יריב לוין הוציא הודעה שזה לא מקובל וכו' וכו'. כחול לבן מנסים, אני לא יודע, הם טובעים, וכשהם בסקרים, הם בהיסטריה מוחלטת, אין להם מושג מה הם מנסים להשיג. מנסים כל דבר שיביא להם אולי איזה רבע קול, או איזה שישמור אותם בתודעה התקשורתית, עד שהם יתבעו לגמרי, כי הם הולכים לתבוע לגמרי. אבל הם במהלך של פרפורים אחרונים, ולכן פה הם עושים מינויים כמו מטורפים, ובמקום אחר הם מוציאים הצהרות, מנסים לקבוע תאריך בחירות. ככה או אחרת, בין הבחירות יהיו מחר, ובין הבחירות האלה יהיו עוד חצי שנה, הם יוקו ואנחנו ננצח. התבטאת אתמול נאום בעניין המינוי של אפי איתם ליושב ראש יד ושם. קודם כל בואו נראה את הדברים ואז נתייחס. בת מולדת, עם או מדינה. אפי איתם פסול ביניהם בגלל שהוא יהודי גאה במורשתו, שסבור שעם ישראל הוא עם סגולה, שארץ ישראל ניתנה לעם ישראל, ושצריך להשכים ולהרוג את מי שבא להורגנו. הם מתנגדים למינוי של אפי איתם מסיבה פשוטה, והיא חמורה ביותר. הם איבדו את היכולת להבחין בינו ובין מה שהוא מייצג לבין נאציזם. קשה להם לראות יהודי גאה במורשתו ובעמו, וזה, אדוני היושב ראש, דבר נורא. הם לא מבינים שלהיות בן גאה לעם היהודי, העם אותו היטלר רצה להשמיד בגלל היותו מחולל המוסר בעולם, זה האויב הגדול ביותר של הנאציזם. אומר זאת בפשטות, המטרה של יד ושם איננה לשכנע את העולם שאנחנו פציפיסטים שונאי לאומיות. המטרה של יד ושם צריכה להיות חינוך היהודים, להיות יותר גאים במורשתם הלאומית והערכית, ולהיות מוכנים להגן עליה מכל אויב ושונא. שכדאי לעולם לזכור זאת ולהכיר בכך. לקח השואה האמיתי הוא להיות פחות כמו הפרופסורים חותמי העצומות ויותר כמו גיבור ישראל אפי איתם. לפני 80 שנה היו לנו פרופסורים בשפע. לא זכור לי שזה עזר במיוחד. אם היו יותר אפי איתם לפני 80 שנה, אולי לא הייתה שואה. תודה. טוב, אם היו יותר אפי איתם, אולי לא הייתה שואה, זה המשפט המסכם, ויש הרבה ביקורת על המשפט הזה. יש פה ויכוח גדול, מהו הלקח של השואה. אני אתחיל לפני כן. כן. אני דור שלישי של שורדי שואה. כן. דור שלישי של שורדי שואה, אף אחד לא יבוא ויטיף לי מוסר, ויגיד לי, האם אני פוגע בנספים או לא פוגע בנספים. כל הנספים שהיו בשואה, כולם בעיניי גיבורים, כולם אנשים שבאו לא הייתה להם ברירה אחרת. מי אני שנשפוט אותם? הטענה שלי היא אחרת. הטענה שלי היא הלקח של הציונות. הלקח של הציונות הוא שכדי שלא תהיה שואה, אנחנו צריכים שתהיה לנו מדינה חזקה, עם צבא חזק. אנחנו צריכים להשכים ולהרוג את אויבינו לפני שהם באים והורגים אותנו. אנחנו צריכים להאמין בצדקת הדרך. זה מה שמייצג אפי איתם. אותם פרופסורים, כן. כמו שאמרתי גם אתמול, פרופסורים היו לנו בשפע גם לפני כן. כן. ואותם פרופסורים מפיקים את הלקח שהוא עוול מוסרי עצום. כי במקום אנחנו עם שעבר את השואה, הם כל הזמן דואגים לזהות בנו, בכל מי שמגלה טיפת לאומיות, טיפת אהבת העם, טיפת אהבת מולדת, ישר הם לא צריכים להבחין בינו לבין נאציזם. ישר משכים אותו לנאציזם. זה הקו של יד ושם? לא, זה לא הקו של יד ושם, זה הקו של אותם אלה שמוכים נגד אפי איתם שיהיה יושב ראש יד ושם. מה מפריע להם באפי איתם? אז מה הקו של יד ושם? תראה, אנחנו מכירים שיש שתי תיאוריות, בסדר? לחקר ולזיכרון גם, ולמה שאנחנו רוצים להעביר הלאה.
מה הקו של יד ושם? הקו של, אני אגיד לך מה צריך להיות הקו של יד ושם. הקו של יד ושם, הוא לא צריך לבוא ולהראות לאומות העולם שאנחנו פציפיסטים אנטי-לאומיים. הקו של יד ושם צריך לבוא ולהראות לחנך קודם כל אותנו, היהודים, שאנחנו צריכים לדעת לעמוד על נפשנו מתוך גאווה לאומית ומתוך גבורה מול האויבים ומול אלה שקמים עלינו לחלותנו, ולהראות לעולם כולו שלעולם, לעולם, לעולם לא ניתן למישהו לגעת בנו. אני חושב שזה גם אפילו יותר רחב מרק הגישה של יד ושם. יש פה תפיסה של אליטה, אגב, שמאלית בכל העולם, mm-hmm. שמדברת על זה שבכל אדם יש נאצי קטן, כן. כשלוקחים את חלי צהל, אגב, באמת ליד ושם, כבר היו סיפורים שמדריכים אמרו להם, תיזהרו מהכוח שלכם, שלא תמצאו את עצמכם כמו הנאצים. אלה דברים כל כך מופרכים, שצריך לשלול אותם מן היסוד. בוא, נאום התהליכים של יאיר גולן, נכון. זה בדיוק, אפשר לומר. כן, זה בדיוק אותה תפיסה, ולכן הוא יוצא נגד זה, ולכן כן. אני רוצה לשמוע אגב את נבחרי הציבור שלי, מדברים נגד התופעה הזאת. מינוי יפי איתם יעבור? בממשלה הזאת אני לא יודע מה הוא יעבור, מה הוא לא יעבור. הנה עוד הפסד של הליכוד. אנחנו, כמו שאמרתי, כן. באנו, אנחנו עובדים למען אזרחי ישראל, ובסוף אזרחי ישראל יודעים להוקיר את זה. ובזה אנחנו בשלטון, ובזה כחול לבן ימחקו מתחת לאחוז החסימה. כמה הדגל המשפטי ילווה את הליכוד בבחירות האלה? אני מאלה שנושאים את הדגל הזה מרגע שהם נכנסו לחיים הציבוריים, בוודאי של הכנסת, ואני אומר את זה בכל מקום, היום זה הדגל של הימין. בלי זה אין משמעות לכל הדגלים האחרים. היום, בניגוד לפני הדברים שהיו לפני 10 שנים, כן. ולפני 7 שנים אפילו, רוב המחנה הלאומי ורוב הימין מבין את זה. היום הליכוד מבין את זה כולו. כבר אין לנו בליכוד כאלה יפי נפש שחושבים שדן מרידור, בני בגין, אנשים מהסוג הזה שמרכינים ראש מול המערכות האלה. היום אנחנו בליכוד מחויבים לזה, ראש הממשלה מחויב לזה. רוב מוחלט, כמעט כולם, אני אפילו לא יכול לחשוב על מישהו שלא, מחברי הכנסת, מחויב לזה, ואנחנו נשנה את המערכת הזאת. אתה מסכים עם המהלך של עתירה לבגץ, של השרה מירי רגב וחברת הכנסת אסנת מרק, שעתרו נגד שר המשפטים על מה שקרה בוועדת המינוי של השופטים? תראי, כולנו פה מבינים שהשופטים צריכים לשפוט את השופטים, את עצמם, ולהחליט את זה, כולנו מבינים את זה. בשביל להמחיש אולי עד כמה גרוטסקי כל העסק הזה, כן. ועד כמה אין איזונים ובלמים, אין. כי אין מי שיגן על האזרח ועל הממשלה ועל הכנסת ועל נבחרי הציבור מפני אותם שופטים, אולי שווה רק בשביל ההגחכה וההמחשה, שווה ללכת לפעמים לבגץ, הרי בסך הכל אני לא תולה בזה שום תקווה. אתה לא תולה בזה תקווה. ברור שלא. אז זה עניין ציבורי, תדמיתי, שיח תקשורתי, שמבחינתכם לקדם את הרעיון. את זוכרת את הסיפור עם יולי אדלשטיין? כן. שתוך שנייה היה להם כבר כתב, הכל היה חתום וגמור? כן. גם עכשיו. הכל כבר כתוב. אבל השאלה היא מראש, לא עדיף לאמץ את הקו הזה, שאתה מדבר עליו, קו שהוא הרבה יותר תקיף וביקורתי, ולבוא לומר, רבותיי, מראש הוועדה הזאת לא תוכל לעשות שום דבר חוץ מלשבט את עצמה לדעת, והוועדה הזאת היא בסוף יד ימינו של ניסן קורן. ובמקום זה הם חשבו שהם יבואו וישנו מבפנים, מה שאף פעם לא קורה. והנה בסוף זה מה שקרה, הם נכשלו. אז למה כל הסאגה הזאת? למה לא מראש לבוא ולומר, רבותיי, צריך לשנות את זה, ועד שלא ישנו, אנחנו לא נשחק במשחק הזה בכלל. זו העמדה שלי, צריך לשנות את המערכת. הייתה, הילד שקד ניסתה בדילים כאלה ואחרים לעבוד בתוך השיטה. כן. ופה ושם גם הצליחה, בפשרות, על פשרות, על פשרות. אבל כשהשיטה היא כל כך עקומה, כשהשיטה היא כל כך לא פיירית, והיא כל כך נוטה לכיוון אחד, אז מספיק. כמה חודשים של אבי ניסנקורן כדי למחוק את כל ההישגים של הילד שקד וכל העבודה שלה במשך 4 שנים. כי ככה זה, כי זה מאוד מאוד, כי זה... אנחנו לא יכולים להמשיך עם השיטה. השיטה הזאת, שאנחנו משחקים כדורגל, המגרש עקום נגדנו, השער שלנו ענק והשער של היריב קטן, כל החוקים נגדנו, ואנחנו גם בחיסרון מספרי, לא יכולה לעבוד יותר. חבר הכנסת אריאל קלנר, תודה רבה, ליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. כן, מתן, מה אתה אומר? בסדר, תשמעי, מה אני אגיד לך? אני חושב שמה שראינו עכשיו בחבר הכנסת קלנר, ככה זה צריך להיות. אני חושב שיותר ויותר חברי כנסת ונבחרי ציבור מבינים שהטיקט הפוליטי החשוב זה שינוי של בג"ץ. השאלה... זה בגלל הציבור. השאלה כמה הציבור בליכוד ובימין בכלל הולך עם הקו המשפטי. אתה יודע, יש פה עוד דאגות רבות במדינת ישראל, יש קורונה, יש כלכלה וכו'. ובאמת שאלה שאני ככה כל הזמן חושבת עליה, כמה אנשים, אם אנחנו מדברים במנדטים,
באמת הדגל של המשפטי זה המוביל אצלם. אולי 15 מתוך 36 מנדטים בליכוד, אולי 10, אני לא יודעת, זו שאלה מעניינת. אבל עוד דבר שאסור להתעלם ממנו, זה שכשבנט רץ בסיבוב הראשון עם הקו המשפטי נטו, הוא לא עבר. הוא קרס. נכון. מפלגה, כמובן. וגם אם את רואה, תראי, גם ראש הממשלה וגם נפתלי בנט הרי מאוד אימצו כרגע את הנושא רק של הקורונה ומתרחקים מדיבור על שינוי מערכתי של, ש, של, ה, של בגץ, של המערכת המשפטית. כן. כלומר, מה שאת אומרת זה נכון, את נוגעת בנקודה חשובה, רוב הציבור אולי לא שם. אגב, פה זה באמת המקום של קבוצות הלחץ שבאמת רוצות את השינוי ורואות את השינויים האלה הכרחיים לקיומה של המדינה, זה באמת העבודה שלהם. אתמול יושב ראש הכנסת יריב לוין, בישיבת הסיעה, העלה את העניין הזה שהשופטים צריכים להיקבע, להיבחר על ידי נבחרי הציבור. ואתה יודע, זה נשמע כמו חלום רחוק. זה נשמע כאילו הליכוד או הימין לצורך העניין, הוא לא, אתה יודע, הוא לא שם, הוא גם לא 100 צעדים לא שם. כלומר, הוא כל כך מאחורה בעניין הזה, הם כל כך לא מצליחים להגשים את האידיאולוגיה שלהם. באמת, אגב, תכף נראה קטע של חבר הכנסת ינון אזולאי, שגם התייחס לכל העניין של הוועדה למינוי שופטים, לבחירת שופטים, וכל מה שהתנהל שם לפני יומיים, זה היה מחטף. זו הייתה שערורייה. כל שופט, מעל 130 שופטים דנו בהם, פחות משלוש דקות לכל שופט. זו פשוט שערורייה. ואז באים ואומרים, רגע חברים, מדובר פה בדיונים קודמים, זה לא שבוועדה באים ודנים בכולם. לא משנה. כל עוד לא מחליפים דעות בדיון, זה אומר שדעה אחת, בתוך חמישה אנשים, הובילה לבחירת השופט. כן, תראי, זו שערורייה. בסוף זה ממש לא קורה. מעבר לזה שהם עברו על חוק יסוד, חוק יסוד השפיטה. מעבר לזה. נכון, אז זה הולכים הרי לבגץ. נכון. אני חושב שאגב, זה נכון ללכת לבגץ, כי בסוף אתה, הרי אתה לא רוצה לבטל את המערכת המשפטית, אתה לא רוצה לבטל את הרשות השופטת, זה גם משהו שחשוב לומר כל הזמן, הרי תמיד הביקורת על הימין, כעיקרון היא כאילו שאנחנו רוצים לבטל את המוסד של בגץ ולהחליש את כוחו. לא, אנחנו פשוט רוצים שהוא יהיה מאוזן. כן. עכשיו, מה שאת אומרת אגב זה נכון, תראי, תמיד אני אוהב לקחת כדוגמה, ראש ממשלה לא מסוגל לזרוק מישראל 2,000 מסתננים בלתי חוקיים שגנבו את הגבול, כן. אבל 8,000 יהודים לזרוק מביתם זה לא בעיה לעשות. זה כי כל המערכת המשפטית, הפוליטית הזאת, כשהיא למען מטרה, זה כמו 180 שופטים. כן, והתקשורת כמובן. נכון, נכון. טוב, בוא נראה את הדברים שחבר הכנסת ינון אזולאי משס אתמול במליאת הכנסת, בדיוק בעניין הזה. כבוד השרים, חבריי חברי הכנסת, בעיריית נווה חמצוצים רצו למנות גזבר. ביום שהגיעה השעה למנות הגזבר התכנסו להם החברים של ועדת האיתור, ואז הגיח לו היועץ המשפטי ואמר, סליחה, אי אפשר למנות גזבר. גזבר זה תפקיד עם אחריות, תפקיד סטטוטורי, אין קוורום, חסרים שלושה חברים. ואז הפילו את זה, התפזרה לה הוועדה ללא גזבר, והעירייה המשיכה, אומנם צולעת. אתמול נחשפנו לדבר שהוא הזוי. ממנים 61 שופטים. 61 שופטים במדינת ישראל ממנים משהו כמו 5 שעות, עשה עמית סגל חשבון מהיר, הוא למד ליבה, אני כנראה פחות, אומר הרב גפני. איך הוא אומר, אני לא למדתי ליבה, גם אני לא. 2.2, אומר 2 דקות ו-20 שניות בערך לכל מעומד. 61 שופטים, שמה הם צריכים לעשות? לחרוץ גורלות, לשלוח אנשים למעצר, לשלוח אנשים לבתי כלא. אני רוצה לראות את אותם שופטים שמסתובבים רגע לפני זה בבתי הכלא. אבל אפילו לא דורשים מהם להסתכל על הקורות חיים שלהם בקושי. לא דורשים לראות אותם. בשתי דקות בוחרים 61 שופטים. תגידו, זה נשמע לכם הגיוני? אותם אלה ששולחים אנשים למאסר, ל-30 שנה, ל-20 שנה, לשנה, ליום, לשעה, כנסות על משפחות. איך אנחנו יכולים לסמוך על מערכת השיפוט שלנו במדינת ישראל? אם אלה השופטים שלנו, איך אנחנו יכולים לסמוך עליהם? תארו לכם שהדבר הזה היה קורה בוועדה למינוי דיינים. אז הייתם רואים את כל האנשים הנאורים האלה, כולל השופטים, כולם, היו רצים, ומה אומרים? איך אתם בוחרים ככה דיינים? איך? זה הדת שלכם. איך אתם מסוגלים לבחור ככה דיינים? איפה הצדק? אבל כשהם עושים את זה, מותר להם הכל.
לשפוט, אלה השופטים שלנו, יכול להיות שיש שם, ואני בטוח שיש שם אנשים ראויים. אבל לאותם אנשים שראויים אני מתפלא. איך הם מסכימים ככה להיבחר? זה תעודת עניות למערכת המשפט, תעודת עניות למדינת ישראל. אסור לנו לשתוק על דבר כזה. גם אם סותמים לנו את הפיות, כי אם זה היה קורה במחוזותינו אצלנו זה לא יכול לקרות. אבל אם זה היה קורה, כמה אש היינו חושפים על דבר כזה. מסכנים אותם אנשים שאותם שופטים האלה ישפטו אותם עם כל הכבוד להם. צריך להסתכל בראייה רחבה ולראות באמת לפני שאנחנו באים לשפוט מי אלה השופטים שלנו ואת מי הם הולכים לשפוט, אותם מסכנים, האנשים הכי מסכנים בעם. השיבה שופטנו כבראשונה. טוב, חבר הכנסת ינון אזולאי, נווה חמצוצים הוא אומר. כן, תשמע, הוא אומר דברים מדהימים. אגב, בש"ס, אני לא יודעת, יש שם איזושהי חלוקה מעניינת בעניין הזה, אבל אלה הדברים של ינון אזולאי, והוא אומר אותם נוקבים, וזה מאוד מעניין שזה מגיע מש"ס. והעניין הזה, איך הוא ייגמר, והעתירה לבג"ץ, שהיא גם בעיניי די פרסה, אבל היא מחויבת מציאות, זה מהלך שהוא מאוד מעניין בליכוד, אגב. אתה יודע מה, אם אנחנו כבר מדברים על הרפיסות של הליכוד ועל כך שהליכוד לא עושה מספיק ואולי אכזבה מסוימת, עתירה לבג"ץ זה מה שנקרא לרוץ קדימה. יש כל כך הרבה דברים שהם בעייתיים בכלל בכל הנושא של המערכת המשפטית ואיך שהם שומרים אחד על השני. זה החתולים כן. ששומרים על השמנת כן. פר אקסלנס. כן. אגב, זה, אנחנו רואים את זה כמובן גם באקדמיה ורואים את זה גם בתרבות. איפה שיכול להיות, שם זה קורה בענק. הם לא סופרים לא את נבחרי הציבור ולא את החוק. הם כל הזמן משנים את החוק פעם אחרי פעם. ובטח לא את הציבור. לא, לא, ממש לא. טוב, תשמע, בוא נדבר על החיסונים. אתמול היה משהו באמת מדהים. כל היום, בימים האחרונים, אתה יודע, לפעמים הספינים של הפוליטיקאים, וכולם עושים ספינים, זה לא הולך לימין או לשמאל, כולם עושים ספינים בתקשורת, אבל לפעמים כשהספינים מגיעים מצד שמאל, אני מרגישה שהתקשורת ככה לא מבדילה בין הספין לבין המציאות, או שהיא מבדילה, אבל היא משתפת עם זה פעולה. נכון. רצים קדימה. ויצא ביומיים האחרונים על כך שכחול לבן דורשים שהליכוד יציגו את הלוז של החיסונים, לאורך זמנים של מתי הגיעו החיסונים לארץ. וראש הממשלה התראיין פה אתמול ונשאל על העניין הזה, והוא אמר, תקשיבו, יש לנו הסכמי סודיות עם החברות שמולם אנחנו עובדות, זה חברות עסקיות שעובדות עם כל העולם, אנחנו לא יכולים לפגוע בהם. והקבינט, כפי שאנחנו יודעים, דולף כמו, אתה יודע, כל מילה שם דולפת החוצה, אי אפשר להגיד שום דבר בדיוני הקבינט של הקורונה. ובאמת ראש הממשלה לא התבטא בעניין ו... חטף מתקפות על ימין ועל שמאל על העניין הזה, ופוליטיקאים שאומרים, החיסונים לא יגיעו, החיסונים לא יגיעו, ואז אתמול בערב, בשעה 8:30, 8:40 בערב, מתפרסם שהחיסונים יגיעו כבר ביום חמישי הקרוב. מדהים. מדהים. כן. מדהים. ואז מה שמעתי היום פרשנים אומרים? זה שזה יגיע, זה לא אומר שמיד נחוסן. חבר'ה, אתם לחצתם ולחצתם ולחצתם בתקשורת, דרך הפוליטיקאים, דרך התקשורת, על עניין הלוח זמנים. הנה, הלוח זמנים הגיע. טוב. כותב... את הטרול אנחנו לא נצליח להסביע. זה נכון. כותב יעקב אחי מאיר, איש תקשורת ותיק, וכותב ככה, בני גנץ, במקום לעודד את הציבור להתחסן, מותח ביקורת, מנסה לייאש בגלל הפוליטיקה, וזה מביש. נתניהו פועל להשגת החיסונים, וגנץ מתאמץ להוריד את המורל מביש. תשמע. כל הזמן אומרים שהליכוד לוקח את ה... שהכל זה עניינים פוליטיים ואישיים של נתניהו. כחול לבן, ואני אומרת את זה בצער, כל הזמן לוקח את השיח לכיוון הפוליטי. תפסיקו עם זה כבר, כל הספין הזה של התקציב, כי הרי מדובר בספין. הרי הכל עניין הרוטציה, זה לא רלוונטי בכלל ברור. להם התקציב, כי הם לוחצים שהתקציב יעבור בינואר, ונתניהו אומר, אני אעביר את התקציב בפברואר, וכל הסיפור הזה, זה כי הם לא מאמינים שנתניהו יקיים את הרוטציה. וזה כל הסיפור, והתקשורת כאילו הולכת עם הספין הזה, עם הנרטיב של כחול לבן. ואז הסיפור הזה עם החיסונים, תציג לנו את הלוח זמנים, תציג... כאילו, מה חשבתם שיהיה? אם הוא אומר שיש סודיות, מה... אתה יודע, ולפעמים אתה מסתכל על זה ואתה אומר, יש פה מדינה, יש פה קורונה, אני גם לא מבין, אגב, אני באמת לא מבין את בני גנץ, כי אנחנו התרגלנו כבר לראות את בני גנץ בתור בן אדם שאין לו עמוד שדרה, אבל בסוף הוא בן אדם מבוגר, הוא היה רמטכ"ל, כן. הוא יודע לקבל החלטות והוא אמור לדעת לעמוד בלחצים כאלו ואחרים לפחות, למרות שכמובן שהעולם הפוליטי זה לא העולם הצבאי, זה לא בדיוק אותו דבר. יחד עם זאת, ברור הרי שבני גנץ לא אמור ללכת אחרי יועצי תקשורת בעניין הזה, בסוף צריך באמת לגלות אחריות, וזה... זה כל כך מפתיע שנבחרי ציבור פשוט לא מגלים שום אחריות. המגפה הורגת, הורגת אנשים. נכון. דיברתי עם אשתי על העניין הזה שאם חס ושלום, במקום להרוג מבוגרים וזקנים,
המחלה הזו הייתה הורגת ילדים, אנחנו היינו היום בפאניקה נוראה. נכון מאוד. הדבר הזה יכול להתהפך, גם יש מוטציות לקורונה, ולכן צריך לגלות אחריות, וזה שנבחרי ציבור לא מגלים אחריות מינימלית, לא... אתה ראש ממשלה חליפי, אתה יכול גם לקחת את הקרדיט אליך, אתה... הנה זה בדרך, אמרתי לכם. כן. במקום זה לעקוץ בצורה פוליטית, זה מדאיג, כי זה מחנך את נבחרי הציבור גם של העתיד, שאין רסן, פשוט כן, הכל, כן, הכל כן. ספינים. כן, ואתה יודע, וכל הסיפור הזה השתלב גם עם הסכמי אברהם, הסכמי השלום שראש הממשלה נתניהו הביא לכאן, וכל הזמן תקפו אותו, ו-35, תקשיב, דובאי מלאה בישראלים, אנחנו רואים את הטוויטר ואת הפייסבוק, כל, אתה יודע, אני מסתגל, כל בן אדם שאני בדובאי, כאילו מי נשאר בארץ? מלאה בישראלים, יש משלחות של מסחר ותעשייה והייטק, ובאמת שיתופי פעולה, ומכל המגזרים ומכל החברות. שמעתי אתמול את חמי פרס, בנו של שמעון פרס, זכרונו לברכה, מתראיין בבוקר ואומר שהוא שם, הוא נמצא שם, ויש שם מפגשים עסקיים וכו', ואומר חמי פרס, זה החזון של אבא שלי, הקשמנו את החזון של אבא שלי. מישהו צריך לספר לחמי פרס שמה שאבא שלו, זכרונו לברכה, הביא, כן, כל הכבוד על שמעון פרס, אבל מה שהוא הביא זה את אותם הסכמי אוסלו הארורים שהביאו לנו בעיקר טרור למדינת ישראל ונתנו כלי נשק לאויב שלנו, ויהודים נרצחו פה, ישראלים נרצחו פה. גם התפיסה שונה לחלוטין. ושום מילה על נתניהו ברעיון הזה, כן? החזון של אבא שלי, החזון של אבא שלי, אבל כאילו לא קיים פה ראש ממשלה שהביא את השלום האמיתי. זה לא לגמרי החזון. נכון, כי כששמעון פרס דיבר על מזרח תיכון חדש, הוא דיבר גם על טשטוש של לאומים וגבול. פה מדובר על מזרח תיכון אחר לגמרי, שבו כל מדינה היא חזקה, היא לאומית, היא שומרת על צביונה, על זהותה, וככה מתחילים לעשות את השלום הזה ואת הקשר הזה. וצריך לזכור גם בתקשורת הערבית, מדברים הרבה דווקא על מושג שפה פחות מדברים, וזה ברית הגנה, ברית הגנה, ברית הגנה. כולם מדברים על המשמעות של בחריין מול איראן, וסעודיה מול איראן, וזה שמדינת ישראל היא צוק איתן במלחמה מול איראן, כי האמריקאים חוזרים למקום של פייסנות מול האיראנים. ולכן כל הקשר הזה כל כך חשוב. אנחנו מפספסים את זה על תקשורת שיש לה אג'נדה, וחברי כנסת משמאל שיש להם אג'נדה, ולכן אנחנו פה נפעמים. אבל המזרח התיכון הזה הוא חדש, לא כי הוא דומה לזה של שמעון פרס. ממש לא. להפוך, ממש לא, ממש לא. נכון, כי הוא במקום של כוח. אגב, מי ששומע את הרעיונות האלה, ועוד, אתה יודע, כל מיני פרשנים וגאונים בתקשורת, מבין. כלומר, הציבור מבין. הציבור זוכר מה היה פה, והציבור יודע מה יש לנו עכשיו, ורואה פה את שינוי הפרדיגמה, ורואה שהעניין הפלסטיני הוא לא בראש סדר העדיפויות, ויש פה חשיבה אחרת לגמרי. חשוב לציין שגם מבחינת ערביי ישראל, אגב, הנושא הפלסטיני הוא לא בראש מעייניו. הנה, כן. לאחרונה עכשיו התפרסם סקר שמדבר על זה שרוב הציבור הערבי, מה שמדאיג אותו, זה אחוזי האלימות במשפחה, אחוזי האלימות בחברה, ולא הנושא הפלסטיני, ולכן אני חושב שיחטפו גם מכה. באותו סקר שאתה מציין, מספר 7 זה הנושא הפלסטיני. יש כלכלה לפני, יש דאגה לאלימות, אגב, אלימות זה במקום הראשון. כן, כן, כן. זה מאוד מתכתב עם מה שמנסור אבאס, חבר הכנסת אבאס, אומר. טוב, בוא נראה קטע של אורלי לוי אבקסיס מאתמול, קטע מאוד מעניין. שימו לב לדברים שהיא אומרת גם על חברת הכנסת מרב מיכאלי, וגם על חברת הכנסת תמר זנדברג, ואחרי זה נדבר. והחולצות שלה, מהרגע שזה, אני אפילו בבית לא זמתה. אני רוצה לומר משהו, האם השנה, דרך אגב, המפלגה שלכם אינני טועה, נמצאת בקואליציה. אבל האם גם הפעם חברת הכנסת מיכאלי יש בכוונתך ובכוונת בן הזוג שלך, מי שלא יודע, אבל באשר עבדנו, עבדנו. מרב מיכאלי ובן זוגה, ליאור שליין, ניסו לחלק את מפלגת העבודה למין דבר כזה מלוכני ששני בני זוג יהיו ברשימה בשריונים. כששאלו את מרב, היא אמרה, אני לא יודעת מי לפני מי. האם נכון או לא נכון שביקשתם שריון לליאור שליין במפלגת העבודה? האם נכון או לא נכון שרציתם לחלק את אמצעי הקורא בליכוד? ושרה נתניהו הייתה מבקשת שריון, מה הייתם עושים? אנחנו נמשיך גם עם מרץ. כאשר תמר זנדברג נתן לבן זוגה ואבי ילדיה להתנהל על הקופה של מרץ, של להחליט מי יקבל מי ואיזה תפקידים. וכשאמרה על מי שהביאה אותה למפלגה ומי שוויתרה לה על המקום שלה, אמרה לה, ביוב, ביר שופכין. מה אתה אומר? נאום לוחמני של אורלי לוי אבקסיס. כאילו, אתה יודע, שחררה קצת משהו, היה שתיקה ארוכה מצד אורלי לוי, התראיינה פה פעמיים בחודש וחצי האחרונים, אבל
בכל זאת, אמירות שלא ציפיתי ממנה. כן, אבל היא חשפה את האמת, היא חשפה בדיוק את מה שקורה שם כל הזמן, אבל אם הימין עושה את זה... כן, כן, כן. אם זה היה קורה בימין, זהו. צריך להגיד שמרב מיכאלי צייצה אחר כך שאורלי לוי משקרת, אבל אלה הדברים, הצגנו אותם כפי שהם, ו... טוב, איך שהגיבה בזמן הנאום, אני לא יודע... תשמע, מעניין, מעניין. תשמע, אם היה רבע מזה בימין, עשירית מזה בימין, היה פה באמת... כל היום בתקשורת וכל היום שיח סביב זה. כן, ברור. כן. צודקת אורלי לוי בעניין הזה. טוב, אנחנו יוצאים לפרסמות, ומיד אנחנו חוזרים. חיים רמון יהיה איתנו בהמשך, תישארו איתנו. טוב, יום התפוצות מצוין היום בכנסת. האמת, יש כמה ימים שמצוינים. גם יום זכויות בעלי החיים, שנעסוק בזה בשעה הבאה. בהמשך גם לביקור של נתניהו אתמול, משהו מאוד מעניין, נדבר על זה בהמשך, אבל בואו נעבור למליאה, חבר הכנסת אייכלר כרגע נואם על יום התפוצות, בואו נראה את הדברים. חזק אצלהם בבית, אז גם מאשיכים. אני רוצה אבל להגיד מילת קטרוק על עצמנו, משהו שאנחנו לא בסדר. בשנת הקורונה מדינת ישראל התנקרה ליהדות התפוצות בצורה מאוד מאוד כואבת. טיפלתי בהרבה הרבה מקרים, ברגע שבאה הקורונה, במקום שמדינת ישראל הייתה תמיד אומרת שאיפה שיהודים נמצאים במצוקה, אנחנו שם, אז לא דווקא כשנמצאים באי שם, בקצוות תבל שולחים מטוס. אבל כשהם בארצות הברית ואירופה, לא נותנים להם להיכנס לראות את ההורים המבוגרים שלהם, הזקנים, הקשישים שעלו לארץ, הילדים שלהם רוצים לבוא, הם לא יכולים להיכנס. נכון, צריך לשמור שלא ייכנסו אנשים בלי בידוד, וצריך לשמור על הבריאות של העם. אבל הייתה כזאת התנקרות. ולדעתי זה יירשם לדיראון, אני מקווה מאוד שהקורונה תיגמר, אבל אם לא, צריך מיד לפתוח את השערים לכל יהודי, בתנאי של שמירת הבריאות, זה כן. אבל להגיד, קיבלתי תשובה על יהודי זקן בן 90 שיזמין את הבן שלו, זר לא יכול להזמין זר, כי היהודי הזה שגר חי פה עוד לא עשה עלייה, אז הוא זר. מדינה יהודית לא יכולה להגיד ליהודים בתפוצות, אתה זר, אף פעם. ואני חושב שבעזרת השם, אם אנחנו נתקן את היחס ליהדות התפוצות, ונכבד את האנשים שרוצים בנו, גם הם יכבדו אותנו. תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת מאיר כהן, בבקשה. חבר הכנסת אייכלר, אכן, אם נכבד כולנו את יהדות התפוצות, ייטב לכולנו. אדוני היושב ראש, גברתי המזכירה, גברתי השרה, ברוכה השבה, חברות וחברי כנסת נכבדים. כמעט 15 מיליון יהודים חיים היום בעולם, אדוני היושב ראש, ובעצם אנחנו הפכנו להיות הדת המונותואיסטית הראשונה, אבל הקטנה בעולם. 72 שנים חלפו מאז הקמת המדינה, ועדיין רוב היהודים בעולם חיים בתפוצות. מתוך 15 מיליון יהודים בעולם, 8 מיליון חיים בגולה, רובם המכריע במדינות צפון אמריקה. ראוי לציין בעניין זה כי בשנה החולפת, 2019, נרשם שיא של עלייה בעשור האחרון. למעלה מ-35 אלף עולים, למרבה הצער, פגעה קורונה במומנטום החיובי של עליית יהודים ארצה, אבל בעזרת השם אנחנו כולנו מקווים שבשנת 2021 ימומש יעד העלייה שנקבע ל-50 אלף עולים. הלוואי אלוהים שכך יהיה. אתמול קיימנו בשדולת העם היהודי בכנסת, אדוני גם אתה נכחת ותודה רבה לך, בשיתוף הסוכנות היהודית כנס ובו דנו בהשלכות מגפת הקורונה על יהודי התפוצות, ומדובר בלא מעט השלכות. מפעל העלייה נפגע באופן ישיר, כמו שציינתי, בשל סגירת השמיים והיקפי העלייה ירדו. בנוסף לכך, מוסדות יהודים רבים, אדוני היושב ראש, נפגעו כלכלית, ובעניין זה ראוי לציין לטובה קרן של 30 מיליון ש"ח שהסוכנות היהודית העמידה לאותן קהילות. בכל זאת, אני רוצה לשים דגש על שתי השלכות מרכזיות מאוד בעיניי של מגפת הקורונה על הקהילות היהודיות בעולם. הראשונה היא העלייה בגילויי האנטישמיות, והשנייה היא ההתרחקות של יהודים ממרכזים קהילתיים.
מה שלאורך זמן מוביל להתנתקות מהזהות היהודית, ובוודאי גם להתנתקות ממדינת ישראל. לפני 5 חודשים פורסם על ידי מרכז קנטור באוניברסיטת תל אביב דוח מיוחד המסתמך על מאות דיווחים ממוקדים שונים בעולם היהודי. הדוח מעלה כי מגפת הקורונה הולידה גל חדש וייחודי של אנטישמיות ברחבי העולם. מנתוני הדין וחשבון עולה כי גל האנטישמיות החדש כולל מגוון עלילות שלכולן מכנה משותף. היהודים ומדינת ישראל, לא תאמינו, הם אשמים בקורונה. זה פשוט מדהים. רוב גילויי האנטישמיות באים לביטוי ברחבי אירופה, צפון ודרום אמריקה. שימו לב לנתון הבא. אוניברסיטת אוקספורד באנגליה, במחקר שהיא עשתה, עולה כי 19%, לא תאמינו, מהציבור באנגליה, מאמינים שהיהודים גרמו להתפרצות המחלה. נשמע מטורף, אבל זה העולם שלנו. הדוח הנורא הזה מצביע על חזרה לאנטישמיות הקלאסית, שכוללת תיאוריות של קונספירציה לצד עלילות דם. עוכרי ישראל באשם, באשר הם, ואתה תסכים איתי חבר הכנסת אייכלר, כמו גם האסלאמיסטים, מוסיפים לשמה של מדינת ישראל את ציון, את מה שמציין נגיף הקורונה. למשל, COVID-19, אז הם כותבים COVID-1948. מדהים, שנת הקמתה של המדינה. ביטוי רע וחדש נפוץ בימים האלה בקרב ארגונים נאו-נאצים, שמרימים שוב את ראשם, והם קוראים לזה הולוקוף. כאילו, השואה עם השיעול היהודי, אז זה מהשואה כשהוא משתעל, אז אתם יודעים מה הוא מפזר. זה נורא. ההיסטוריה הקשה מלמדת אותנו שבעיתות משבר כלכלי מפנות קהילות רבות את זעמם לעבר העם היהודי. יהודי העולם צריכים לחוש היטב שמאחוריהם יש מדינה, ניצבת מדינה חזקה, מדינה שמחבקת אותם ותיאבק עבורם. מצד אחד לעודד אותם לעלות למדינת ישראל, ומצד שני לדרוש ולתבוע את ביטחונם באותן מדינות וקהילות שבהם הם חיים. תופעה נוספת שהתגברה בצל מגפת הקורונה היא ניתוק הקשר של יהודים רבים מהמרכזים הקהילתיים שלהם. דבר שבמקרים רבים עלול לגרום לתהליך של איבוד הזהות. המרכזים הקהילתיים היהודים הפזורים ברחבי העולם הם לרוב הטבור שמקשר את אותן קהילות עם אותם, בין היהודים שחיים בתפוצות לבין מדינת ישראל. די להזכיר את אחוז ההתבוללות המטפס בקרב הקהילה הגדולה ביותר בעולם, אדוני, בארצות הברית. אתה בוודאי ובוודאי מכיר את זה ומכיר את הנתונים. לכן אני רואה בחיזוק המרכזים האלה יעד לאומי שלנו כמדינה. לסיום דבריי, ברצוני לומר כי בחזוננו אנחנו רואים עלייה מסיבית של יהודי העולם ארצה. מדינת ישראל הייתה ותישאר לעולם מדינת היהודים המקבצת אליה את בניה מארבע כנפות תבל. הלוואי ונזכה להגשים את החזון הזה בימינו שלנו. ובכל זאת, בינתיים, ועד שחזון זה יתממש, מוטלת עלינו כמדינה, ככנסת ובוודאי כממשלה, חובה לשמר ואף לחזק את הקשר שלנו ליהודי העולם, ללא חרמות, ללא הדרה, לחבק כל יהודי באשר הוא. זו הדרך היחידה לקרב את אלה שמתרחקים מהזהות היהודית. זאת הדרך הבטוחה לחזק את הקשר עם מי שחי בגולה כיהודי. זו הדרך האמיתית לממש את חזון העלייה החקוק ביסודה של מדינת היהודים. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל אלה שבאו לשדולה, להגיד תודה רבה לחבר הכנסת דוד ביטן ולאחל לו בריאות איתנה, ולחבר הכנסת יבגני סובה שהיה שותף. תודה רבה לכולם. תודה רבה, ואנחנו כולנו מצטרפים לאיחולים לחברנו חבר הכנסת דוד ביטן. אני מזמין את חברת הכנסת תהילה פרידמן, בבקשה. אדוני יושב הראש, חבריי חברי הכנסת, שרת הקליטה האהובה, בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. במילים הקשות האלה מתאר התנ"ך מציאות שבה כל אחת מהשבטים חי לעצמו, דאג לעצמו, הגן על עצמו.
זה לא שלא היו מנהיגים, אבל אף אחד מהם לא הצליח להתעלות מעל השבט שלו, המשפחה הקרובה שלו, ולראות את העם כולו משני עברי הנהר. בשבועות האלה, בבתי כנסת בכל העולם, בברקלי, בירושלים, בפריז, בבואנוס איירס, אנחנו קוראים את הפרשיות שמספרות על יעקב אבינו. יעקב שכולנו נקראים על שמו, ישראל. אנחנו לא בני אברהם, אנחנו לא בני יצחק, אנחנו בני ישראל. כי לאברהם וליצחק היו עוד ילדים. טוב, דברים מעניינים במליאה, האמת, גם מאיר כהן אומר דברים מאוד מעניינים על יהדות התפוצות ובכלל על האנטישמיות. במסגרת כל מה שקורה עם הקורונה. נכון. מעניין מאוד, יום התפוצות בכנסת. ויפה שמציינים ימים כאלה, כל הזמן, כל יום כמעט יש משהו. כן, בטח בתוך תקופה של כזה אתגר גדול עם הקורונה. בסך הכל, מדינת ישראל זה מדהים, עדיין היא אי של יציבות ואור בתקופה הזאת של הקורונה בכל העולם. יהודים רוצים לבוא לפה, ואז יש פה קונפליקט מאוד מאוד טבעי. נכון. האם לפתוח את השערים, לא לפתוח את השערים. טוב. בוא נדבר עם השר לשעבר חיים רמון, שר הבריאות לשעבר, שר המשפטים לשעבר, כמובן. שלום, חיים. שלום לכם. הרבה זמן לא שוחחנו. אני תמיד הסכמתי לשוחח, זה אתם שלא רציתם. חיים, גם שמעתי על מפלגה, כבר עכשיו אני פחות שמע, תפתח נדבר על הכל. אבל מעניין אותי יותר מהכל. ציוץ שלך היום, הרב קניבסקי הורה לפתוח את כל מוסדות החינוך החרדים, ולא לצאת להוראות הממשלה חסרות ההיגיון והשקיפות בכל הקשור למערכות החינוך. הלכו אימים שפתיחת מוסדות החינוך התורנים תוביל לאסון. נכון להיום אין אף עיר חרדית ברשימת הערים האדומות והכתומות. הרב קניבסקי צדק בגדול, משרד הבריאות טעה בגדול. תסביר לי. אני כל הזמן חשבתי שכל מוסדות החינוך אחרי הסגר הראשון, אני מדגיש, אחרי הסגר היו צריכים להיות פתוחים, כפי שקרה בכל מדינות אירופה אחרי הסגר הראשון. חשבתי זאת הייתה טעות קשה. אני רק אתן לכם מספר אחד. עד גיל 50, ואני מנסה להיות הכי זהיר, אף אחד לא חלה קשה בקורונה, אף אחד לא נפטר מקורונה, ואומר גיל 50, כי בדרך כלל רוב ההורים של הילדים... חיים, אנחנו קצת מאבדים את השמיעה איתך. בבית הספר, ודאי בכיתות הנמוכות, הם מגיל 50 ומטה. זה מה שהיה. כל הנתונים האלה ידועים, ואני התנגדתי, חשבתי שזו טעות קשה, והטעות הזאת תעלה לנו, והיא פגעה קשות במערכות החינוך, ויהיה לכך השלכות ארוכות טווח. במקום אחד, החליט הרב קניבסקי, שהוא לא סוגר, שהוא פותח, ואמרו, יהיה אסון. הכל מוטט, יהיה מגפה, אנשים ימותו ברחובות וכו' וכו'. והוא עמד על דעתו, ולא ציית, בניגוד לרוב הציבור, ודאי הציבור החילוני. נכון. כי אנחנו שומרי חוק, גם כשהחוק לא הגיוני לצערנו, וזה מה שקרה, ומה קרה? מה קרה? אין אף יישוב חרדי אדום, אין אף עיר אדומה וכתומה, יש מעט מאוד, מלי בני ברק עברה מירוק לצהוב רק היום, ויש יישוב חרדי אחד, הוא כתום, כפר חב"ד. זה הכל. כלומר, כל הנבואות השחורות לא התגשמו, והתברר שבפועל, כמי שמי ש... אני לא אומר לא לציית, להבין, בסופו של דבר, הרב קניבסקי היה יותר חכם ממשרד הבריאות, לא נגרמה פגיעה, ובציבור החרדי זה עוד יותר גרוע, כי אין להם מחשבים, ואין להם טלוויזיות, והם גרים בצפיפות, והמאה הילדים בבניין, והילדים שלא הלכו לבתי הספר, בעיקר בקרב החרדים, באמת ידרדרו לדברים שאני שומע ממש ממש, נכון, נכון. נשירה ודברים גרועים יותר, נכון. אבל בכל זאת, חיים, אז מה אתה קורא בעצם? בוא נגיד ככה, אתה לא קורא להפר את החוק בשום אופן, הפנייה שלך היא לממשלת ישראל, משרד הבריאות, תתעוררו, נכון? אני מדייקת. את מדייקת, אבל אני רוצה להגיד, למשל, הטמטום שאין כדוגמתו לעשות את הסגר הלילי, שכל גורמי הבריאות אומרים שהוא לא יוריד את התחלואה, כל הפרויקטור אומר, לא יוריד את התחלואה, המשטרה אומרת, היא לא יכולה לאכוף אותו, ומישהו, אני יודע מי זה, היחיד שחושב שצריך לעשות את זה, זה ראש המל"ל, שהוא איש אמון של נתניהו, ונתניהו מקשיב רק לו. אז מה הפתרון לשיטתך? כי נבחרי הציבור...
כן. שממשלה קובעת כללים לא הגיוניים, לא סבירים, ללא שקיפות, רמת הציות של הציבור היא הרבה יותר נמוכה. זה אבל הכלל. מה הפתרון לשיטתך? הממשלה... כי משהו צריך לעשות להוריד את התחלואה. ודאי, אני מציע את זה המון, אז אני אתן לכם עוד נתון, אני מציע את זה מחודש אפריל. ה-90% מהנפטרים, וקרוב לזה מקרב החולים הקשים, הם מעל גיל 70 ומעלה או 65. בואו נטפל בהם, נפריד אותם מקרב הציבור, נבודד אותם בידוד חכם, למשל פארק. יהיה פארק של שעתיים ביום, רק אנשים מבוגרים, סופר, רק אנשים מבוגרים בשעות מסוימות, קרובי משפחה בדרך מסוימת. דרך אגב, עשו את זה. רוב בתי האבות, בעיקר של העשירון העליון, עשו את זה, בודדו אותם, ושם תחלואה מאוד מאוד נמוכה. חסרים חסרי היגיון, חסרי שקיפות לא עושים, וזה מה שצריך לעשות, כי רק המחלה, כי קורונה היא מסוכנת. היא מסוכנת לאנשים מבוגרים, שווה לאנשים עם, לאנשים עם מחלות רקע משמעותיות. זה המצב. אתה יודע, אבל שמעתי, אתה מדבר על בני 75 פלוס, אנחנו מכירים גם מקרים של בני 30 פלוס ו-40 פלוס, נכון? אני מכיר מקרים של בני 30 פלוס שקיבלו התקף לב, אז מה? זה המצב. אני מכיר אנשים חלו עלינו שקיבלו סרטן בגיל 35. זה עלינו, אני מכיר אפילו אנשים קיבלו אלצהיימר בגיל 45. זה המצב. טוב, אתה אומר זה נתון קטן. טוב, מעניין. אני חייבת להגיד שאני לא מסכימה עם הכל, אבל הקשבתי, מעניין. אני ככה נתת לי חומר למחשבה ולבדיקה. אני יכול להמציא לך את כל הנתונים שלצערי, רק הקבינט מקבל אותם, והם מגיעים אליי, והם לא נחשמים לציבור, הם לא נמסרים לציבור הרחב. כל הבקשות שאיתם לא נמסרים. תבקשי את ממשרד הבריאות, שכל יום יודיע מי חלה קשה, באיזה, הגילאים כמובן. ומי הם, איזה מחלות רקע יש להם, ומי נפטר. זה הכל. אני אגיד לך עוד נתון, התמותה העודפת בישראל, עם נתוני חודש אוקטובר כבר, יש נתונה, תמותה העודפת, כל התמותה העודפת, כולה מעל גיל 70. כלומר, מתחת לגיל 70 אין תמותה העודפת, עוד לא הייתה מגפה כזאת בתולדות העמים. ולכן הציבור לא יודע, לא מודע, לא מספרים לו, יוצרים פאניקה, מנהלים את זה. הרי מה שהולכים לעשות בחנוכה זה שיא האבסורד. אני בעד שיפתחו את הקניונים בצורה כפי שהם פתחו. מה הם עושים? הם עושים סגר בערב, אבל את הקניונים כולם הם פותחים. מה קורה בחנוכה? כל הילדים יוצאים מבית ספר, כי אין בית ספר, ברוב המקומות. כן. כלומר, מאיפה הם ילכו? לקניונים. אז תחליטו מה אתם רוצים, מה אתם רוצים. כן, טוב. חיים רמון, הדברים ברורים, הדברים ברורים, אנחנו חייבים. כן, אנחנו חייבים להתקדם, הדברים ברורים. אני אומרת, נתת לי חומר למחשבה, ואני גם אבדוק יותר לעומק את הדברים. כבר הרווחתי את הרעיון איתך. חיים, אני ממש חייבת לסיים, אבל משפט באמת על הפרישה המפתיעה של השופט מני מזוז. מני מזוז היה הנציג המובהק ביותר של האוליגרכיה האנטי-דמוקרטית בבית המשפט העליון, וגם כיועץ משפטי, אין לך זמן, הוא קרא... טוב. דווקא כשנהיה מעניין. כן, טוב, אנחנו מאבדים אותו. כן, כי מני מזוז הרי פרש מהחיים הפוליטיים. איבדנו אותו עם מני מזוז, אני אזמין אותו לרעיון בנפרד על העניין הזה של מני מזוז. תודה לחיים רמון, שר הבריאות לשעבר ושר המשפטים לשעבר. דברים מעניינים שהוא אמר, לא מסכימה איתו על הכל, אבל יש פה אמירה מאוד מעניינת על הציבור החרדי. כולם גידפו וגידפו וגידפו ובזו לציבור הזה. היה פה מהלך, יש פה משהו מעניין שקורה, עכשיו שותקים. היה פה ניסוי בבני אדם. עכשיו, אתה יודע, חיים רמון אומר, לשיטתו, קניבסקי צדק. אתה לא שומע את השיח הזה, אתה לא שומע. כאילו, אם נעשה עוול, אז תגידו, היה... רגע, אבל פה גם צריך לזכור. כן. יש פה בעיה איך אתה מתייחס לזה, כי בסופו של דבר, האוכלוסייה החרדית בעניין הזה לא כיבדה את החוק. טוב. עכשיו, מצופה עם אנשים לכבד את החוק. נכון. אתה גם לא יכול לפרגן להם. חד משמעית. יש פה איזשהו קונפליקט שהוא בעתיד. בעניין הזה אנחנו חייבים... ואת יודעת, אם אני יכול לבקר את התקשורת, אני אבקר אותה. כן. פה זה בעיה. כן, כן. אבל כן לבקר על ההתייחסות לחברה החרדית. וללמוד מה ניסו בבני אדם הזה. אילה ברק, סליחה, אילה קרן מצטרפת אלינו, מנהלת פעילות ציבורית באנימלס, ארגון אנימלס. שלום. שלום. יום זכויות בעלי החיים בכנסת. מה זה היום הזה? ואת יודעת מה? ומה הכנסת עושה?
אוקיי. בכל שנה מציינת הכנסת את יום זכויות בעלי החיים, וזה מאוד משמח שגם השנה האירוע הזה צוין, למרות האתגרים של הקורונה, חברות הכנסת המסורות של השדולה, תמר זנדברג ומרב מיכאלי, יחד עם יו"ר ועדת הפנים, חברת הכנסת מיקי חיימוביץ', קיימו יום של דיונים אינטנסיביים. תמר זנדברג ומרב מיכאלי? בשדולה? אין בשדולה, כן. אני מנסה לחשוב בראש להריץ משהו שהם עשו בשנתיים האחרונות למען בעלי חיים. אם תוכלי לעזור לי, אני אשמח, אבל כן. לא, באמת, אני מנהלת שיח ענייני. אני יודעת מה שר החקלאות עושה, מה מיקי חיימוביץ' עושה בוועדה שלה, מה שרה גילה גמליאל עושה, אז אני, אוקיי, אבל אני על זה. שתיהן הגישו הצעות חוק להפסקת המשלוחים החיים שהוגשו. בעצם בכנסת הזאת הוגשו 6 הצעות חוק בנושא הזה על ידי חברי כנסת מכל הקשת הפוליטית. Okay. בכנסת ה-20 הצעת חוק בנושא של חבר הכנסת מיקי זוהר אושרה בקריאה טרומית. בכנסת הזאת לצערנו משרד החקלאות מעכב מאוד את הקידום של הנושא. שר החקלאות אמר לי בראיון שהוא מתנגד, הוא בעד צמצום המשלוחים החיים. הוא קורא לזה הובלת מקנה אגב, אבל אוקיי, זה בסדר. אז הוא מתנגד לעניין הזה. כן, שר החקלאות הקים ועדה, ואנחנו רואים עוד דיונים ועוד דיונים, הרבה מאוד סחבת, ובפועל ב-2020 עד כה יותר מחצי מיליון בעלי חיים, עגלים וכבשים, הובלו במשלוחים החיים מאוסטרליה ומאירופה לישראל, לפיתום ולשחיטה, באוניות מזעזעות, בצפיפות נוראית, מתבוססים בהפרשות שלהם. כן. תגידי, כמה מדינת ישראל היום, הציבור הישראלי קשוב לצרכים של זכויות בעלי חיים, בין אם זה חיות בית, בין אם זה כל מה שקורה בתעשיית המזון וכו' וכו'. לציבור בישראל, בכל שכבות האוכלוסייה. והאם חל שינוי אגב? זה מעניין. אנחנו רואים שינוי מדהים בשנים האחרונות. הזכרנו את המשלוחים החיים, 86% מהישראלים לפי סקר תומכים בחקיקה להפסקת המשלוחים החיים. לישראלים מאוד אכפת מבעלי חיים. אנחנו רואים את זה בכל המגזרים, בכל שכבות האוכלוסייה. ויש פער עצום בין רצון הציבור לבין המעט שנעשה בפועל על ידי משרד החקלאות. הבעיה המרכזית שיהיה גורם לפער הזה הוא ניגוד העניינים שבו מצוי משרד החקלאות. משרד החקלאות. משרד החקלאות זה המשרד שמופקד מצד אחד על הגנת בעלי החיים, ומצד השני זה משרד שהוא כלכלי במהותו. כן. והוא אחראי לקידום התעשייה החקלאית, לקידום התעשייה שמנצלת את בעלי החיים. כתוצאה מכך אנחנו רואים כשל קולוסלי ביישום והאכיפה של חוק צער בעלי חיים. היום בוועדת הפנים פורסמו נתונים מחרידים של מרכז המחקר והמידע של הכנסת. כן. שמראים שבעצם רוב תיקי החקירה בנושא התעללות בבעלי חיים נגנזים. זה חוק צער בעלי חיים, הובטח שיעבור ככה לפי כחול לבן לפחות, ואני חושבת שגם הליכוד תומך בזה, ממשרד החקלאות למשרד להגנת הסביבה. זה הובטח במצע של כחול לבן, כן. זה נכון. טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, מאוד מנסה לקדם את המהלך הזה. במשרד ראש הממשלה הוקם צוות בין משרדי לבחינה של האחריות המיניסטריאלית לחוק צער בעלי חיים. אנחנו מאוד מקווים שהמהלך הזה יבשיל. ראית את הבשר המתורבת אתמול שראש הממשלה היה באירוע? כן, זה היה ממש מעורר תקווה. זה מדהים, ראית את זה? כן, שמנסים... זה המצאה ישראלית. כן, אני התעדכנתי אתמול, זו המצאה ישראלית. כן, יש כמה חברות ישראליות שמפתחות חלבונים אלטרנטיביים, וההכרזה אתמול של ראש הממשלה על תוכנית לאומית לקידום של הנושא הזה ממש מעוררת תקווה. מדהים. בשר עם חמלה, ככה אמר ראש הממשלה, לוקחים מיטה אחד בודד של בעל חיים ומייצרים... נו, איזה כיף. סטייק, מה שנקרא. כי מציון תצא תורה, גם בבשר. כן. הילה קרן, מנהלת פעילות ציבורית באנימל, תודה רבה שהייתם לנו, תמשיכו בעבודה החשובה שאתם עושים. תודה רבה לכם. תודה. טוב, אז אנחנו מסיימים את השעה הזאת, מיד נעבור למבזק, יש לנו עוד דברים לעסוק בהם בשעה הבאה, יהיה איתנו גם חברת כנסת מכחול לבן, נדבר עוד קצת על... נחזור לנושא של התפוצות גם. של התפוצות, קהילות יהודיות בעולם, גם במדינות צפון אפריקה וכו' וכו'.
יהיה מעניין. יונתן, אנחנו עליך. שעה שנייה זמן כנסת, תודה שחזרתם אלינו, תודה שוב, שלום למתן פלג. שלום יערה זרד, מה קורה? בסדר גמור. אני רוצה לספר לך סיפור. ספרי. אתה, תגיד לי אחרי זה מה אתה חושב על זה. כי יש כאלה שלא יאהבו את זה, אבל אני חושבת שכל האמת צריכה להיות בחוץ. אוקיי. היום אבי רצון חשף בשידור שלו, כן? האיש תקשורת אבי רצון חשף בשידור שלו, שאלת שקד לא התראינה אצלו, כי היא התנתה על כך שהוא לא ישאל שאלות על מנדלבליט. עכשיו, אני אומרת לך שאני מכירה עוד אנשי תקשורת בימין שאמרו לי אותו דבר. הילד שקד לא מתראיינת בגלל התנאיה על מנדלבליט. אל תשאלו אותי על מנדלבליט. אוקיי. מה אני חושב על זה? אני רותחת על התנאי הזה, רותחת. ואני יודעת שיש תמיד תנאים לחברי כנסת. לא תמיד, לפעמים. אגב, לפעמים. ואני רוצה להגיד לך משהו ברמה האישית שגם הצופים שלי ידעו. אם חבר כנסת מציב לי תנאי, אני אומרת לו, אל תבוא להתראיין. נכון, אבל, ואני אוהב את אבי רצון, את יכולה לשאול אותו, הוא יודע שאני אוהב אותו. אני חושב שמה שנקרא off the record, יש הרי אצלכם אנשי תקשורת, יש את הסיסמה הזאת, את הקוד הזה, ואדם צריך להרגיש בטוח כשאומרים לו, זה off the record. מה אתה חושב אבל על פוליטיקאי בימין שהניף את הדגל הזה של מערכת המשפט, והיום אומר, אל תשאלו אותי על מנדלבליט? כל פוליטיקאי יש לו את השיקולים שלו, וזה לא שאני מנסה להתחמק. אז אני חושבת שמשהו לא טוב עובר על ימינה, ובכל פעם, אתה יודע, אני מדברת פה עם חברי הכנסת של ימינה כאן בכנסת, בשיחות אישיות, ואני אומרת להם את הדברים בפנים, אני לא מסתירה את זה, אני אומרת את זה גם בשידור. משהו לא טוב עובר עליכם, אתם מסירים מעצמכם כל הזמן עוד ועוד עקרונות שרצתם איתם. אני אגיד לך גם למה. ואתה יודע, ובסופו של דבר, אתה שומע עוד פעם את האמירה הזאת ממישהו שאני גם קולגה של אבי רצון אנחנו גם עובדים באותו רדיו, ואתה אומר... אני רואה את השיקולים, תראי, אני, כן. את יודעת את זה... והוא לא היחיד, אני אומרת שהוא לא היחיד. תראי, אני מניח שאת יודעת את זה בדיוק כמוני, אם לא יותר. כן. המון פעמים פוליטיקאים, הם רואים את הסקרים, כן? והם אומרים, שמע, זה מה שרוצים שנדבר עליו, על זה נדבר. עכשיו, ימינה היום נמצאת במניה מאוד מאוד גבוהה, זה עובד להם, כל נושא אחר שיכול להזיק לבלון הזה, הם מנסים להתחמק ממנו. יכול להיות שזה עובד להם, להערכתי הם מאבדים המון אנשים בימין, ובריצה למרחקים ארוכים, בראייה הפוליטית, הם עושים טעות, לא בטוח, לא בטוח, נכון, נכון, גם לא בטוח שזה בטווח ארוך, חושב שזה גם בטווח קצר, כי זה הבייס, ואני לא מצליחה להבין, אני מזכירה שהיו אנשי תקשורת שאמרו שהילד שקד ניסה לסדר פגישות ביניהם לבין מנדלבליט כדי להשפיע על השיח וכולי. אני מכירה באופן אישי דברים שהיו. אגב, לא שמעתי תגובה, שמעתי תגובה קונקרטית על עיתונאי כזה או אחר, אבל לא התייחסה באופן כללי לעניין. אני חושבת שזו א', טעות טקטית פוליטית, וב', זה פשוט בושה שככה ימינה מתנהלת. זו הראייה שלי של הדברים האלה. אני רוצה ממש לשנייה אחת להראות לך ציוץ שמתפרסם ממש בשעה האחרונה. חבר הכנסת אחמד טיבי, הוא מעלה ציוץ שהוא כותב ככה על שלושת החברים שלנו, כן? ינון, ריקלין ואראל, הם נמצאים עכשיו בדובאי, והוא כותב ככה, כשרבין מביא הסכם, מלבישים אותו בכפייה, כשביבי מביא הסכם נורמליזציה, זורקים את הסיפוח ולובשים כפייה בעצמם, ימניים, כמובן שהם לבושים בכפייה, אני מקווה שתכף נראה את זה על המסך, ואז גם הצופים שלנו יראו את הדבר הזה, כן. תגיב אותה. אני אגיד לך דבר כזה. קודם כל צריך לזכור שהרשימה המשותפת התנגדה לשלום עם המפרציות. כן. זה פשוט דבר שהוא לא יאומן. כן, איראן, חמאס, והרשימה המשותפת, הם התנגדו לשלום הזה. שזה דבר שהוא הוא כל כך נורא, ואגב, עובדה שהמגזר הערבי יעניש אותם על זה, כן. כי בסוף הם רואים פה את נקודת האור בקצה המנהרה של הכלכלה שלהם, את הפריצה של אנשי העסקים הערבים לתוך העולם הערבי, וזה כן. דבר נפלא, והם התנגדו לכך. וגם פה מדובר בצביעות, הרי הימין מעולם לא שנא ערבים, הוא לא גזעני, הוא דיבר בדיוק. על שותפות ולא על מכירת כל הערכים. ולא על טרור. ולא על שותפות לטרור. בדיוק. ולא על שותפות לאנשים שלא מכירים במדינה היהודית. אתה יודע, נוצר פה נרטיב שימין שונא ערבים. זה שטות גמורה, פשוט שטות גמורה. ברור. וחבל שהשיח הזה בכלל מתנהל בדרך הזאת. נכון. מצטרפת לנו מיכל קוטלר-וון, שהיא חברת כנסת כחול לבן, שמתראיינת כאן מפעם לפעם. מה נשמע? בסדר, יאללה. את בעד השלום. אני לא מכירה אף אחד שאיננו בעד השלום. תודה. אנחנו מתפללים לו שלוש פעמים ביום, כפי שאת יודעת, יאללה. יפה. טוב, ועדת העלייה, הקליטה והתפוצות, ניהלת היום דיון על הקהילה היהודית בבחריין. נכון. ספרי לנו.
אני אספר. קודם כל, זה היה אירוע מאוד מאוד מרגש. אני ניהלתי, מילאתי את מקומו של יו"ר הוועדה, של דוד ביטן שחולה, ואני מאחלת לו מכאן בריאות. בריאות, לא הספקנו. נכון, בריאות. ורפואה שלמה. בהחלט חשוב. הדיון היה מאוד מאוד מעניין, כיוון שזו קהילה בת כ-150 שנה. יוצאי עיראק, זה יעניין גם אותך, כמובן, שבעצם מאוד מאוד מוטמעים בקהילה הבחריינית. אנחנו דיברנו עם חבר פרלמנט לשעבר, עם חברת פרלמנט נוכחית, ועם שגרירת בחריין לארצות הברית. כולם בני ובנות הקהילה היהודית בבחריין. זה מדהים. כן. לא הכרתי. זה מדהים, והיה להם מאוד חשוב להדגיש, ואני אומר בקונטקסט הזה שני דברים. אחד, ההיפוך הפרדיגמטי שאני מתייחסת אליו בעצם בהסכמי אברהם ששוחחנו עליו היום, שמבוסס על בעצם ההיפוך של שלושת הלווים לשלושת הקנים, כן להכרה, כן למסע ומתן וכן להידברות. דיברנו על הדמויות שלהם. שלושת הלווים מאותה ועידה בחרטום, רק נגיד. נכון, של ועידת חרטום מ-1967, אכן. ושלושת הקנים האלה, שאני מתייחסת אליהם מאז שאנחנו בעצם חותמים על הסכמים, ובאמת משק כנפי ההיסטוריה, ואסור לפספס אותו בעיניי, שלושת הקנים הללו בעצם מהווים גם את הגשר לשלום בר קיימה, עם כל עם ועם כל מדינה שרוצה בכך. ובעיניי, דווקא קהילות כמו הקהילה בבחריין, שמוטמעות היטב בזהות שלהם בבחריין ומדברות על דו-קיום, וכך הן מקבלות את זהותן, זאת אומרת, שגרירת בחריין בארצות הברית לשעבר, יהודייה, אינה רואה כל סתירה בין הזהויות השונות שבתוכה, וייצגה את בחריין כיהודייה בארצות הברית. חשוב מאוד לזקק את הדבר הזה ולראות וללמוד מהם, גם בפנים קדימה, כשאנחנו מסתכלים על היכולת להרחיב את ההבנה הזאת של הכרה שמובילה למסע ומתן, שמאפשרת שלום אמיתי ובר קיימה, וגם במה שאני חושבת שאסור לפספס, וזה בא לידי ביטוי במושג הראשוני, הכרה, וזה שבבחריין קיבלו את הגדרת האנטישמיות של איירה, שכבר דיברנו עליה כמה פעמים, כן. שכוללת את הדה-לגיטימציה, דמוניזציה ומוסר כפול כלפי מדינת ישראל. כן. מאוד חשוב לקבל ולהכיר את הנושא הזה, ובאמת הייתה, היה דיון מאוד מרגש. כמה יהודים יש היום? מרגש. כ-50? קהילה מאוד קטנה. כן. כ-50. קהילה מאוד קטנה, אבל אני אומר, בניגוד לקהילה באיחוד האמירויות, שהיא קהילה שתמיד הייתה שם, זאת אומרת, לא תמיד, אבל כ-150 שנה נמצאת שם, מאז הגירוש מעיראק, רבים מהם, ויש שם בית כנסת שהיום מתפקד, עם ספר תורה שהיום פועל בצורה כזאת שהם מחדשים, אני חושבת, גם בצורה יותר משמעותית את הזיקה היהודית, וחשוב מאוד להכיר את הקהילה הזאת. מה מבחינת אנטישמיות? איך הם חווים או ש... לא חווים לדבריהם. לא חווים אנטישמיות. לא חווים לדבריהם. בגלל זה אני אומרת, מאוד מעניין להבין שבתוך הדו-קיום הבחרייני, ובחריין קיבלה על עצמה, לא באופן רשמי כמדינה, אבל קיבלה על עצמה בצורה מאוד ממוסדת את הגדרת איירה לאנטישמיות. זה צעד מאוד משמעותי בהכרה של זכות קיומה של מדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית, על בסיס מגילת עצמאות, על בסיס חזון הנביאים. מאוד חשוב להכיר בזה. אני חושב שהדבר שהוא מאוד יפה במה שבחריין עושה היום, זה בעצם להסיר את הלוט. כלומר, כולנו התרגלנו שהשנאה לישראל זה מרכיב תרבות, זה לא דעה פוליטית. במצרים, אגב, אנחנו רואים את זה, מה שעשו לזמר שהצטלם עם עומר אדם. כן. ופתאום, אבל כשיש לנו איזושהי מדינה שהיא מסגשגת והיא מצליחה, והיא אומרת, כן, אפשר לקבל, אתה יכול לאהוב את ישראל ואתה יכול לא, אבל בתור דעה פוליטית, וכן לשתף את הפעולה, אני חושב שזה דבר שהוא מרחיק לכת, והוא באמת יכול לפתוח לעוד הרבה מדינה. הדוגמה של מצרים היא מדהימה, כי הם לא ידעו לעשות מה שהאמירויות, מה שבחריין עושים וכולי. נכון. תגידי, איך מקבלים הקהילה היהודית את ההסכמים, הסכמי נורמליזציה עם ישראל? איך הם מתייחסים לדבר הזה? יהיה להם עניין עכשיו. חשוב, קודם כל כן, אבל חשוב להבין עוד דבר. יש אנשים שמעולם לא פגשו את קרוביהם שחיים במדינת ישראל. וואו. אם אנחנו מדברים על הפרהוד ועל גירוש ממדינות ערב, שרק ציינו 850 אלף יהודים שגורשו ממדינות ערב ומאיראן, צריך להבין שבני המשפחות של מי ששם, בחריין, לא פגשו את קרוביהם מעולם. ויש פתאום אפשרות להגיע לישראל, ושישראלים יגיעו לשם ולפגוש משפחות. אז אפילו רק מההיבט הזה, תחשבו על המשמעות, קודם כל הזהותית-משפחתית, האנושית, מרגשת, רגשית, וגם המשמעות לדורות הבאים. זאת אומרת,
כן מין השתלבות מאוד מאוד מרשימה, וכשדיברתי על סובלנות, תקנה אותי השגרירה לשעבר, שהיא, כפי שאמרתי, יהודיה, השגרירה לשעבר בארצות הברית של בחריין, ואמרה לי, אנחנו חיים פה בדו-קיום, לא צריך פה סובלנות, אנחנו לא מדברים על סובלנות, אנחנו חיים פה בדו-קיום, זאת אומרת, מקבלים את זהותנו, מתוך המקום הזה האפשרות כן להגיע לישראל, כן לקיים ולהוות את הגשר הזה, להפוך את מה שאולי אנחנו, לא אולי, יודעים שהיה, היווה, טראומה, עבור ההורים והסבים והסבתות, להפוך את זה בעצם למה שדיברנו רק בשבוע שעבר, לגשר לשלום. תרשי לי לפוצץ את האידיליה. כי אנחנו, ההיסטוריה לימדה אותנו שבסוף של דבר, התחושה הזאת, שיכולה להיות שנים אגב, יכולה להיות גם מאות שנים תחושה של אני חלק מהמדינה, והנה יש בכירים בפוליטיקה ושגרירה וכו', ובסוף, תהליכים שקורים בעולם והאנטישמיות מגיחה והקהילה בסוף מאוד מאוד סובלת. כלומר, התחושה הזאת של אנחנו חלק מהקהילה, אגב, אם אנחנו מדברים על עיראק, בעיראק הם הרגישו, הם היו מאוד מאוד מעורים, הם אמרו, אנחנו עיראקים, כלומר... קהילה בת 2,500 שנה, נכון, שהוכחדה ב-25 פחות נכון, יותר. נכון, נכון. והם היו גם פוליטיקאים, אנשי רוח, כלכלנים, עורכי דין וכו', והכל שם באמת, לצערי, לא לצערי, עלינו לארץ, אבל נמחק. אבל אמרת משהו מאוד חשוב, כן, לא, שוב, אני, תראי, אני גדלתי על הנרטיב הזה, ואני מודה לאל שאני כאן במדינת ישראל, בכלל שהדור שלי, אני חיה בדור הזה שנמצא כאן במדינת ישראל, כי לפני 70 שנה לא היינו. וסבא של אבא שלי לא זכה, הוא היה ראש קהילה במרוקו והוא לא זכה. העלו את עצמותיו, אבל תדעת, המחשבה מלווה אותי על מה אני חווה פה, ומה לא זכו אבותיי, אבל תראי את כמה חשוב מה שאמרת עכשיו. נכון. כמעט שרגע, אני אגיד רק למה. אבל לצערי, זה היה כרוך באנטישמיות קשה, ורצח, והתעללות. השמחה שעלינו בוודאי, אבל... אז אבל אני, סבלנו. אני אומר מה אני חושבת שחשוב מאוד להבחן בנושא הזה, והיא קיומה, כמובן, של מדינת ישראל, בת ה-72, על בסיס מגילת העצמאות, מדינתו של העם היהודי, העם הילידי ששב למולדתו ההיסטורית, כמובן עם זכויות, שוויון לכלל אזרחיו וכולי, כפי שכתוב במגילת העצמאות, וחשוב להבין שכל עוד מדינת ישראל מדינה ריבונית, והיום אנחנו מציינים פה בכנסת את יום התפוצות, האחריות שלנו לקיים שיח כמו שהתקיים היום בבית, ועדה, כפי שמתקיים בוועדת המשנה שלי לקשרי ישראל תפוצות, האחריות שלנו כחברי כנסת, כמקבלי החלטות, להכיר את הקהילות הללו, להכיר את האתגרים שלהם היום, להוות המדינה הריבונית, הבית הלאומי של העם היהודי היום. יש לזה הרבה מאוד משמעות, יש בכך הרבה מאוד אחריות, ולכן זה לא הכל נופת צופים, כמובן, כן. שכל זה קורה בגלל קיומה ובזכות קיומה של מדינת ישראל הריבונית היום, ועם זה יש לנו הרבה מאוד אחריות כדי להמשיך לתקשר עם הקהילות בתפוצות. גם צריך לזכור שקהילות שלא חוו את מדינת ישראל, הניתוח שלהם של המציאות הוא בדיוק הפוך ממה שאת אומרת. את היה לך ניתוח מאוד צברי, כן, למדינה, ברור, אנחנו, ברור. אנחנו רוב. ברור. אם אתה חי בתור מיעוט, ברחת לארצות הברית, ברחת לבחריין, אין בעיה ליהודים האלה להמשיך לחיות בגולה כמו שעשו כל הזמן. ברור. אבל באמת מדינת ישראל היא תמיד יכולה להיות באמת הבית... בואו לארץ, כולם, כן? כולם בואו לארץ. זה תיקון עולם אמיתי, אגב, כן. שכל היהודים שתיעלו לפה. טוב, אני רוצה לשאול, את רוצה להוסיף עוד משהו בעניין הזה? אני חייבת להתייחס לדבר הזה, כי אני חושבת שמאוד חשוב לקיים את השיח יחד עם התפוצות, ולקיים אותו בצורה כזאת שאנחנו גם למדים מהחוויה ומההסתכלות החוצה פנימה. אני חושבת שאחרי 72 שנה שאנחנו יודעים הכל ויודעים הכי טוב, יש פרספקטיבה מאוד מאוד חשובה, שיודעות הקהיליות בתפוצות, כפי שדיברתי על ה-co-existence, שהיא קראה לזה, הדו-קיום, שיודע לקיים גם את היהודית ודמוקרטית בצורה שמדינת ישראל צריכה להתחיל לדבר עליה בגיל 72, רק בת 72, אבל כבר בת 72. ויש חשיבות מאוד גדולה למה אנחנו, מדינת ישראל הריבונית, יכולה ללמוד מהשיח עם אחיותינו ואחינו בתפוצות, דווקא לנושאים הבוערים ביותר. ביניהם גם, למשל, הגשתי של חוק יסוד מגילת העצמאות מבוססת בדיוק על זה. בין האתגרים שאני חושבת שיש לנו היום כחברה פנימה, וגם עם אחינו ואחיותינו בתפוצות, אני חושבת שחידוש הברית סביב מגילת העצמאות מחדדת את כל המקומות שבהם דווקא יש מענה במגילת העצמאות. אין במגילת עצמאות, אגב, את ירושלים, ואין דברים מהותיים מאוד במגילת עצמאות, שגם את זה לקחת בחשבון. אבל אתה יודע, חזון הנביאים, יש שם את חזון הנביאים שכולל את הכל, גם את ירושלים. אם יקבלו גם את חוק יסוד
יסוד הלאום וגם את חוק יסוד מגילת העצמאות, זה יהיה נפלא. לא רוצים לקבל. זה הולך לבג"ץ, אתם גם מקדמים בכחול לבן את חוק השוויון, שקצת מנטרל את חוק, לא קצת, מנטרל את חוק הלאום, אז אני עוד בספק בעניין הזה, אבל תשמעי, את יודעת, אתמול ישב פה חבר הכנסת אייכלר מיהדות התורה, והוא נתן משל על כחול לבן. הוא אמר, זה כמו הלוויתנים, על הגלים, שהגלים סוחפים אותם לחוף, ושם הולכים לעולמם, וכמובן שהכל זה כמובן במשל על מה יקרה פוליטית לכחול לבן, אם הדברים ימשיכו להתקיים ככה, או אם נלך לבחירות, אני לא יודעת, אני... אבל באמת, את עושה כל כך הרבה כאן, לאו דווקא בחקיקה, כלומר, חקיקה זה לא חזות הכל, צריך לומר את זה, ואני חוזרת על זה בשידורים לדעתי מספיק פעמים, חקיקה זה לא חזות הכל. חברי כנסת עושים מספיק במשכן, גם בוועדות, גם בדברים פרטיים, גם בשיח, כפי שהבאת את נציגי טוויטר ורשתות חברתיות לשיח כאן, והמשמעות של מה זה אנטישמיות, וגם השיחות האלה עם קהילות יהודיות בעולם. לא חבל? קודם כל, אני מקווה שאני אזכה להמשיך לעשות. אני אגיד לך, ואני אומרת את זה כמשפטנית, קודם כל, אכן אני מסכימה את החקיקה, היא לא חזות הכל, נהפוך הוא. הרבה פעמים שימוש יתר בחקיקה מחליש אותה, וזילות החוק היא חלק ממין תהליכים שעברו פה, שחקיקה נראית כחזות הכל. אני ממש לא רואה את זה כך, אני חושבת שנעשית עבודה מאוד חשובה בוועדות השונות, ואני לוקחת מאוד ברצינות את עבודתי שם. אגב, זה שיח שגוי שהתקבע איכשהו בתקשורת, תמיד סופרים מי הגיש יותר חוקים, מי הגיש... אז אני אומרת לצופים, לדעתי זה בולשיט. זה לא חזות, הפעילות, ואני רואה את זה פה כל יום, כי אני פה כל יום, זה ממש ממש, חוקים זה עניין אפילו קטן בעניין הזה. אני אוסיף לזה גם ואומר גם, שוב כמשפטנית, שהגשת או שימוש בחוק במקומות שלא צריך להשתמש בחוק, ואני אתן דוגמה גם למשל של אמנת גביזון מידן, בסדר? כן. על הנושאים החשובים שאנחנו באמת צריכים לדבר עליהם עדיין בחברה הישראלית, כי אין באמת דבר כזה סטטוס קוו. מה עוד בסטטוס קוו בעולם? חוץ מלמשל יחסי דת ומדינה במדינת ישראל, שום דבר. Mm-hmm. צריך לקיים דיון מאוד נוקב, מאוד משמעותי, בנושאים בוערים לחברה הישראלית, אפרופו מגילת העצמאות וחזון הנביאים. אבל צריך לקיים את זה בשיח, ולא תמיד בחקיקה. החקיקה הוא רק כלי אחד. אז אני מסכימה איתך מאוד. לשאלתך, אני מקווה להמשיך להיות כאן. אני לא סיימתי, אבל אני אומר שיש לי משלח יד. הצבעתם עבור בחירות. הצבעתם עבור בחירות. אני אענה גם על זה. כן. אני אומר שיש לי משלח יד, באמת, להיות בכנסת זו שליחות. גם מבחינתי, מבחינת הנושאים שהביאו אותי לתוך הכנסת, הצודק את המאבק באנטישמיות, מעמדה של מדינת ישראל בזירה הבינלאומית, המלחמה שמתקיימת נגד מדינת ישראל תוך שימוש בכלים משפטיים ותודעתיים, שאנחנו נעדרים ממנה הרבה מאוד זמן. לראשונה מוניתי להיות המתאמת לנושא ה-ICC פה בכנסת ישראל פנימה, כדי שנבין את האיום האסטרטגי על ביטחון ישראל, על חוסנה של מדינת ישראל. כן. לגבי פיזור הכנסת, אני אומר כך, אותה אחריות שהובילה גם אותי וגם את כחול לבן באופן כללי להיכנס לממשלת אחדות, היא אחריות שבאיזשהו שלב צריכה גם להכריע האם יש זכות קיום לממשלה הזאת. אם היא ממשלה בלתי מתפקדת, אם היא לא מצליחה להעביר תקציב בזמן, במשבר החברתי, כלכלי, בריאותי הגדול ביותר שחוותה מדינת ישראל, שמשרדים אינם יכולים לתקצב, אני יכולה לומר לך בוועדות השונות, כולל אני יו"ר הוועדה להתמודדות עם סמים ואלכוהול, המשרדים אינם יכולים לתכנן את מה שהם צריכים לתכנן, טוב, שאין תקציב. אני חולקת, אני לא רוצה שוב להיכנס לשיח הפוליטיקה, אנחנו לקראת סיום, אני חולקת עליך בעניין הזה, אני חושבת שהכל זה סביב הרוטציה, כן תהיה או לא תהיה. אבל שוב אני שואלת, עכשיו... ואני אגיד עוד דבר אחד, כמשפטנית, הסכמים צריך גם לקיים, את יודעת, יאללה. אני אומרת את זה גם לכחול לבן. אני אומרת את זה לכחול לבן, באותה מידה. אז אני אומרת את זה לכולם, אני אומרת את זה באופן עקבי, הסכמים צריך לקיים. ואם לא ניתן לקיים את ההסכם הזה, אזי בשלב כלשהו, אותה אחריות שהובילה אותנו פנימה, יכולה גם להעיד שצריך גם לצאת החוצה. חבל לי על חברי הכנסת של כחול לבן, הטובים, הטובים. כן, אבל תראי, צריך לסכל את זה בשתי צורות. שר מיכאל ביטון, חבר הכנסת מיכאל קוטלר וונש. יש פה טרגדיה. גם לעניות דעתי, גם לכחול לבן. לא, לא, לא. יש עוד בחירות. אני מסתכל קצת על המציאות. אני חושב שיש פה גם טרגדיה על היחסים בין הליכוד לכחול לבן, וגם למה שיקרה לכחול לבן. טרגדיה בעיקר לאזרחי מדינת ישראל. אבל כשנסתכל על זה יום אחד ככה ממעוף הלוויין, אפילו לא הציפור, בואו בסוף בתקופה הזאת של היחסים בין כחול לבן לליכוד, עשו פה הסכמי שלום. נלחמו בקורונה בצורה לא רעה, אם אנחנו חושבים את זה לעולם. כן. אז כנראה שהיחסים היו לא טובים ומאוד מדממים, אבל הצליחו לעבור
אנחנו נקבל את ה... אתה יודע, נסתכל עוד שנתיים, שלוש קדימה, שכבר יהיה פרקליט מדינה שנבחר, ויהיה משנה ליועמ"ש, שני משנה ליועמ"ש, ויועץ משפטי לכנסת. תראי, אני בתור איש ימין, הרי אני אמרתי שעדיף הממשלת קורונה, כי חשבתי שזה גם יוריד טיפה את גובה הלהבות בשמאל. אני מרגיש שדווקא השמאל גבה מחיר ציבורי אדיר ממפלגת העבודה ומכחול לבן, שאני לא הבנתי אפילו למה, כי הם נכנסו מתחת לאלונקה כדי שיהיה טוב במגפה שלא ראינו מעולם. אני חושב שמי שהעניש אותם זה השמאל. אני לא, ואני לא מבין למה, כי דווקא אנחנו היינו מוכנים לוותר על שינויים במערכת המשפט, עשינו הקרבה גדולה. כן. אז בעיניי יש פה כמה סימני שאלה שאני לא מצליח להבין. אני מאוד מקווה שמאזרחי מדינת ישראל כן ישכילו להבין את מה שאמרת עכשיו, שמתוך האחריות שנכנסה כחול לבן לתוך ממשלת האחדות הזאת, בכוונה אמיתית לקיים ממשלת אחדות, ואני אומר עוד דבר, לא רק אחדות טכנית, אלא גם אחדות מהותית. מיכל קוטלר וונש, כחול לבן, תודה רבה שהתארחת אצלנו. תודה. מתן פלג, תודה שהיית איתי היום. תודה גם לך. אני אהיה פה גם מחר בשעה 4 במשכן הכנסת. יהיה פה קצת יותר סוער היום פה. אולי זה השקט לפני הסערה, אבל יום שלישי. זה ככה נראית הכנסת. תודה לכם שצפיתם. אחרינו עודד מנשה. נתראה מחר.